מה שצריך זה לעבור לשלב הבא, לשלב המלחמה. ומלחמה לא מנהלים בנאומים, אלא מלחמה מנהלים בקרב פנים אל פנים, ראש בראש, יד ביד. איומי השמאל באלימות הולכים ומסלימים. אחרי עורכי דין בכירים, אנשים מוכנים להילחם עם נשק. צינים בדימוס ועיתונאים, צריך להישפך הרבה מאוד דם מטאפורי או דם אמיתי. הגיע תורם של ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט וראש עיריית תל אביב רון חולדאי. מדינות דיקטטוריות חוזרות להיות דמוקרטיה רק עם שפיכות דמים. חולדאי כבר הכין את הקרקע לקראת מאבק אלים בהפגנה בתל אביב נגד הרפורמה המשפטית. ואם גמרו המילים ידלו המעשים. נכון לעכשיו אולמרט וחולדאי טרם זומנו לחקירה, לפי הנראה גם לא יחקרו על דבריהם. חולדאי שהוא מתאר מצב של נפילה רק בעקבות באמת התנגדות אלימה, זה יותר מאשר הרמז הדק, והוא גם מכוון ספציפית לאלימות. עורך הדין מוריס הירש מבין דבר או שניים במלחמה בהסתה. כראש התביעה הצבאית ביהודה ושומרון, הירש ניצח למלחמה המשפטית בהסתה הערבית בתקופת טרור הסכינאות. לדברי הירש, חולדאי חייב להיות מוזמן לחקירה, למרות הסבריו המתעממים. מי שכן נחקר בחשד להסתה לאלימות, וכעת עומד בפני כתב אישום על הסתה לגזענות, הוא חבר הכנסת לשעבר דוקטור מיכאל בן ארי. באף אחת מההתבטאויות שלהם אין קריאה לאלימות. בכל היותר היה איזה קריאה של דוקטור מיכאל בן ארי, שאומר שמדינת ישראל בתור גוף ריבוני, צריכה לנקוט יד קשה הרבה יותר כנגד המחבלים. בן ארי נחקר ועומד לדין על אמירות וציוצים נגד ההקצנה בקרב ערביי ישראל, עוד לפני פרעות מאי 2021. פולסקי משוכנע כי אולמרט וחולדאי עברו על החוק. עבירות של איומים והסתה לאלימות בארץ כלל, אין מה להתלבט, אין מה לבד אחד, זה ברור לחלוטין, והם מקבלים הנחת שלב או הנחת שמאלנים, לא יודע איך תקרא לזה. ואם היו אנשי ימין, מזמן היו מוצאים עצמם בחדר החקירות. אם היה מישהו מצד ימין של המפה, על השירית מזה כבר היה נעצר ומוגש לבקשת מעצר וכתב אישום שם וסמוך. אכיפה בררנית, כפי שאמר השופט בדימוס חיים כהן, היא רשע.